טוב, צהריים טובים. אנחנו בשיעור נפש הפרשה, שהעניין של השיעור הזה זה עבודת הנפש בעקבות הפרשה. ללכת עם משהו מהפרשה ולצעוד איתו במשך השבוע. אז אנחנו בפרשת קורח, תשע"ז, בעזרת השם. תראו, השיעור היום הוא מבוסס ברובו על שיחה שהרבי מלובביץ' נתן לכבוד ג' תמוז, שיהיה בדיוק בעוד שבוע פחות יום, יום ההילולה של הרבי מלובביץ', אז חשבתי ללמוד משהו מתורתו. אנחנו נתרחב כמובן, זו שיחה שנאמרה ונכתבה גם ביידיש, זה מין איזה תרגום שלה שמצאתי, אבל אנחנו נתרחב ממנה לעוד משמעויות בעזרת השם, בסדר? אז זה קודם כל. יש פרשות שהמתח שבתחילתם הוא כל כך גדול שאנחנו לא כך שמים לב, אז מה קורה בסוף, בסדר? כלומר, בהתחלה מתחילים באיזה דרמה מאוד מאוד גדולה, והדרמה מסתיימת, יש אנחת רווחה בקהל, ואז הסוף זה כבר כמו להבדיל בטור דה פרנס, שהוא רץ שם בשאנזליזה וכבר מגיע, זה כבר הסוף, זה כבר לא האלפים, זה לא ה... זה כבר ככה מגלגל את זה. אז לפעמים חלק מהפרשות סובלות מהתסמונת הזאת, שיש איזו דרמה גדולה בהתחלה, ואז אנחנו לא שמים לב מה קורה בסוף. אז על הדרמה בהתחלה אני פטור מלדבר. נכון? יש כאן מחלוקת גדולה, וכן עוד הדרך. אני רק אגיד באופן כללי, רק יציין, שיש כאן בעצם מבנה, שהוא, זה הכל רעידות משנה בעקבות חטא המרגלים, בסדר? היה חטא המרגלים, שהוא היה משבר גדול מאוד, ואז בעקבותיו באים רצף משברים. משבר ראשון זה משבר כנגד הגזרה. זה חטא המעפילים. את הגזרה הזו, אנחנו נלך נגדה. משבר שני, או מרידה שנייה, זה כנגד הגוזר. זה המקושש, יוצאים ביום השבת. אין ארץ ישראל, אז גם אין שבת, אז אין כלום. אז אפשר, הכל, התפרקה החבילה. זה בפרשה הקודמת הופיע, פרשה שלח לך, והתגובה השלישית כמובן היא כנגד ההנהגה, וזה קורח, שחולק על משה ואהרון. אבל זה הכל בעצם רעידות משנה אחרי הרעידת אדמה הגדולה של חטא המרגלים. טוב, כל פנים, יש לנו כאן את פרשת קורח, ויש כאן מחלוקת, ויש כאן עניין גדול מאוד, ואנחנו רואים את כל מה שקורה, והאדמה בולעת את פיה ובולעת אותם וכולי. אבל אז לקראת הסוף, בסוף הפרשה, יש את בחירת אהרון לכהן גדול, וגם זה בסדר גמור, כלומר, הנה הכל, אהרון נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, אבל אז יש כאן פרשה שמסיימת את פרשת קורח, וזה פרשת מתנות כהונה, כ"ד מתנות כהונה. וידבר אדוני אל אהרון, זה דיבור מיוחד שנאמר רק אל אהרון, ואני נתתי לך את משמרת תרומותיי לכל קודשי בני ישראל, לך נתתים למושחה ולברך על חוק עולם. ואז יש כאן רצף של מתנות שאהרון מקבל, כל חלב יצר, זה כמובן, מה? חלב יצר, קורח בן יצחק, כלומר זה ברור שיש כאן איזה, שזה מתכתב עם התחלת הפרשה. כל חלב יצר וכל חלב תירוש, ודגן ראשיתם אשר ייתנו לאדוני, לך נתתים. שמן הכי מובחר, תרומה של השמן הכי מובחר, של היין הכי מובחר, הדגן הכי מובחר, ביקורים, ביקורי כל אשר בארצם, אשר יביאו לאדוני לך יהיה, כל טהור ביתך יאכלנו, כל פתי רחם לכל בשר, הוולד, השגר הראשון, אשר הקריבו לאדוני באדם בא יהיה לך, צריך לפדות אותו וכולי, בכור שור, בכור כסף, בכור עז, לא לפדות. בקיצור, יש כאן 24 מתנות כהונה שאהרון מקבל לבניו, שנאמרות בסוף פרשת קורח. עכשיו, המתבונן משתומם. הרי מה הייתה הטענה של קורח? דואגים. אתה דואג להוא, והוא דואג להוא, וכל אחד דואג. חבר מביא חבר, ואח מביא אח, וקוראים לזה נפוטיזם בזה, נכון? ככה רש"י אומר. יש לקהת, יש לו ארבעה בנים, אמרם, יצהר, חברון ועוזיאל. אוקיי, אמרם, יש לו משה ואהרון, סבר גמור. אחריו מגיע תור יצהר, קורח הבא בתור. לא, הולך משה, ממנה את חברון בן עוזיאל, שהוא הבן הרביעי,
לנשיא הקהתים. מה זאת אומרת? אז קורח אומר, אתם דואגים לעצמכם. אז על הדבר הזה נעשה בירור גדול מאוד, ומשה רבנו אומר, זה לא מעצמי, זה מהקדוש ברוך הוא אמר לי. אבל יש לנו איזה כלל מסוים, של והייתם נקיים מהשם מישראל. זה נראה לא טוב, שבסוף פרשה, שעוסקת בדיוק בטענה הזאת, מה הפינל של הפרשה הזאת? 24 מתנות לכהנים. הכי טוב, הכי מובחר, הכי שמן, לכהנים. הרמת להנחתה, לעוד איזה קורח שיבוא בשבוע הבא. כתוב, רש"י אומר בתחילת הפרשה, פרשה זו יפה, היא נדרשת במדרש תנחומה. אז רואים שהמחלוקת היא ממשיכה להידרש, זה לא נגמר, ובני קורח לא מתו. ממשיכים, הבנים של קורח לעשות מחלוקות בעם ישראל. אבל לכאורה הקדוש ברוך הוא כאילו משחק לידיהם, נכון? פרשיית 24 מתנות כהונה היא בעצם פרשייה מאוד מאוד מוזרה. היינו מצפים שבסוף הפרשה יהיה, אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, תקשיב, כדי שיותר לא יפתחו את הפה, ויותר לא ידברו, ויותר לא זה. אז א', הנה, בחרתי בחבש כאן את המטה שלך, אבל ב', לא תיקח מהם שום דבר, תהיה נקי מהשם מישראל, תהיה זה, כן, כמו שנגיד, משה רבנו אחרי זה יגיד, לא חמור, לא, אמר בפרשה, לא חמור אחד מהם נסעתי, ולא הרי אותי את אחד מהם. כלומר, היינו מצפים שתהיה איזשהו ציווי על זהירות מהדברים האלו. זהירות מלקחת מעם ישראל. במקום זה מה? הפוך. שיתנו לך. לא סתם מתנות, 24 מתנות. זה לא סתם 24 מתנות, הכי מובחר, ולא סתם הכי מובחר, אלא משתמשים. אפשר להגיד שמן, לא צריך להגיד יצהר, נכון? למה קוראים לו שמן יצהר? על שם הפונקציה, הוא מצהיר, הוא מאיר, הוא מצהיר. אז אצבע בעין, יצהר. כאילו, אנחנו בכוונה נזכיר את השם הזה כדי לעשות לקורח דווקא. כן. איש האמת, אישי, אומר, מה זה משנה מה יגידו? אבל זה משנה מה יגידו. אפילו משנה מה יגידו מצרים, ראינו בפרשה הקודם. בין יאמרו מצרים, מה זה משנה מה יגידו מצרים? מה? א', למה זה בכלל, וב', למה זה בפרשה? וזה מאוד מאוד בולט שזה בפרשה. למה זה בכלל, קודם כל? אני שואל שאלה עקרונית. מה פתאום מתנות לכהנים? זה הרי בדיוק ממחיש או מעצים את הטענה שקורח טען, שיש כאן איזה מינויים משפחתיים. ואם כבר, אז תחכה, שיעבור קצת זמן. נכון, יש גם עניין של נראות. יש גם עניין של נראות. לא מרצים לאדם בשעה שאת כעסו, ולא מנחאים אותו כשמתו מוטל לפניו. יש דבר כזה שנקרא, ויתם נקיים מהשם ומישראל. משה רבנו, שהוא אדם, איש האלוקי, ואין לנו ספק על הנאמנות שלו, בכל אופן נותן דין וחשבון לפרשת פקודי, שלא יגידו שהוא לקח. מה? תראה, הכורחך הזה, אתה יודע, זה מספר, מזכיר את הבדיחה על אחד שהגיע לרבא שלו, לרבא מקוצק, הגיע, אמר לו שהוא, אבא שלו בא אליו בחלום ואמר לו שהוא צריך להיות רבי. אז הרבא מקוצק אמר לו, תגיד לאבא שלך שיבוא לחסידים, זה שהוא יבוא אליך לא יצא כלום. אתה רוצה להיות רבי, כל הכבוד, אבל צריך שיבוא חסידים. אם נגיד לאהרון שהוא צריך לקבל מתנות, אז יפה מאוד, אבל גם עם ישראל צריך לדעת מן הדבר הזה. והאמת שהמדרש עושה מהסיפור הזה, מהפרשיות האלו, הוא עושה מזה ממש כלי נשק בידיים של קורח. אתה מכיר את המדרש הזה? המדרש מספר שקורח בא, כתוב שקורח עשה ליצנות. אז כתוב שקורח בא ואומר, תשמעו מה היה לי, תשמעו איזה קטע. באה אליי אישה אלמנה אחת וסיפרה לי את הסיפור הבא. מרציתי, גידלתי לי איזה כבשה קטנה. בא הכהן, אמר לי, תני לי את ראשית הגז. אמרתי, זה מה ראשית הגז, לא רוצה. אמרתי, יאללה, נשחט אותה. שחטתי, בא, אמר לי, תני לי זרוע לחיים וקיבה. אמרתי, מה זה כאן? מכרתי את הכבשה, קניתי לשדה קטן. בא, אמר לי, תני לי את החיטה. אמרתי, טוב, אז לא שדה, הלכתי לגדל זיתים. בא, תני לי את היצר. כאילו קורח אומר, איפה שהלכתי? שמו את הידיים שלהם. מה זה? ככה המדרש מכניס את הטענות, את הכ"ד מתנות כהונה, המדרש מכניס בתוך איזה ליצנות שקורח עשה. אז אתה רואה שזה כאילו שימש בתור איזשהו כלי נשק כביכול ביד קורח. אז אנחנו שואלים, א', למה, וב', למה כאן? בסדר? שאלה ברורה, יפה. אנחנו נצטרך, כן, זה קשור כמובן לפדיון נפש, לסוגיית פדיון הנפש בכלל, שנותנים לצדיק מתנה, נותנים לו איזשהו משהו. טוב. אז כדי להבין את זה, הייתי מבקש דבר ראשון כוס מים. אם אפשר, כוס מים ליהודי פשוט. לא ביקשתי שבתוך המים האלה יהיה לא קפה, ולא הפוך, ולא חלב, ולא שום דבר. פשוט מים, מים קרים בדיוק. אז
בחסידות מבואר, קבלה בחסידות מבואר, שעבודת השם שלנו היא בנויה על, זה נקרא ג' קווים, שלושה קווים, שהם, הראשי תיבות שלהם זה ראשי תיבות שמופיעים הרבה, אז אני אגיד לכם אותם כדי שאם פעם תתקלו בהם, אז תבינו מה הכוונה, מחדום. מי יודע מה זה מחדום? איך? ישראל, מחדום. לא יודע? מחשבה, דיבור ומעשה, יפה. מחשבה, דיבור ומעשה, זה ג' קווים. אפשר להגיד שהם מקבילים גם למושכל, מוטבע ומורגש, גם זה קצת קשור. אבל בואו נדבר רגע על מחדום. מחשבה, דיבור ומעשה. כלומר, כל מעשה הוא מורכב מהפרקטיקה, שהיא העיקר. לא המדרש עיקר, אלא המעשה. אבל על גביו יש עוד שתי קומות של דיבור, כלומר, הכוונה לפני, ומחשבה. לדוגמה, ניקח מצווה. אתם יודעים, כבר אתם יודעים שמבחינת ההלכה, ברכות, נגיד, לא מעכבות את קיום המצוות. אם אדם נטל לולה ולא בירך לפני כן, הוא קיים את המצווה. אבל הוא קיים את זה בלי דיבור. בלי ההתכוונות שהדיבור יוצר. גם כוונות. תודה רבה, ברוך תהיה. ברוך אתה, אדוני, אלוהים, אפשר כל יום לא. גם כוונה לא מעכבת. כלומר, נפסק להלכה שמצוות צריכות כוונה, אבל הכוונה, מצווה, כוונה כללית. כוונה ספציפית לשם, לא מעכב. אז אם אדם קיים את המצווה בלי כוונה, בלי כוונה, כוונה, בלי שהוא כיוון ספציפית לעניין המצווה, הוא בא לבית הכנסת והתפלל. הוא לא היה מרוכז, אתה יודע, קיים את המצווה. כמובן שאם הוא היה מכוון, היה מחשבה, זה היה עדיף. בסדר? זה מחדום, מבנה שלם. אבל בתוך השלישייה הזאת, בתוך הג' קווים, אז המשנה כבר אמרה, לא המדרש עיקר, אלא המעשה. אז יש כאן מערכת של עיקר ו... לא יודע אם כל זה תפל, אבל עיקר ופחות עיקר, או עיקר ושני בחשיבות. עוד מבארים בקבלה, פנימיות, שהמבנה הזה בא לידי ביטוי באות ה'. תשימו לב, אחי וראי, שהאות ה' היא אות מאוד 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 דומיננטית. קודם כל, כתוב, כי ביה השם צור עולמים, העולם הבא נברא ביהוד, העולם הזה נברא בה'. ולכן המילה, האות ה' במילים, בהי ברעם היא אות גדולה. אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם, ה' שם היא ה' גדולה. כי העולם נברא בה'. העולם הבא נברא ביהוד, העולם הזה נברא בה'. כי ביה השם צור עולמים, שני עולמים, יוד והי, העולם הבא נברא ביוד. יוד זה אות נעלמת, נסתרת, היא נקודה מציצה ומשוחה מלמעלה, והעולם הזה הוא כבר איזו התרחבות של היוד הזאת והוא נברא בהי. ולכן האות ה' היא מאוד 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 דומיננטית. מופיעה אצל אברהם, אבינו. הראשית, מופיעה אצל כל האימהות, שרה, רבקה ולאה. ואצל האימא שלא מופיעה אצל רחל, אז היא מקבלת שפחה שיש לה שתי אותיות ה', בלהה שפחת רחל משלימה את ה' שאין לרחל. מופיעה אצל אהרון, מופיעה אצל משה בסוף, וכמובן מופיעה פעמיים בשם השם. י' כ' ו' כ'. כלומר זאת אות מאוד מאוד דומיננטית. והאות הזאת היא, בציור שלה, מבטאת בדיוק מה שאנחנו אומרים. יש לה קו עולה. מהו הקו הזה? זה קו המחשבה. מחשבה שהיא כל כולה מופנית כלפי מעלה, היא מופנית כלפי... יש כאן מצלמה, לא ראיתי. מופנית כלפי מעלה, מופנית כלפי הכוונה העליונה, מופנית כלפי הצד הרוחני, הצד המופשט וכו'. יש את הקו המאוזן, הגג, שזה הדיבור, זה מה שאני מצליח להוציא מתוך המחשבות שלי, אני מצליח להוציא איזשהו דיבור, איזושהי התייחסות, מלאת תוכן. והקו התחתון, הרגל העומדת על הרצפה, זה קו המעשה. בסדר? הגג זה הדיבור. החלק של ה-A שעולה מלמטה למעלה, זה קו המחשבה. היא עולה, מחפשת, דורשת, מעיינת, מגיעה למדרגות גבוהות. אחר כך יש איזשהו קו של דיבור שהוא פורץ. הדיבור הוא פריצת המחשבה החוצה. אני מצליח להביע בדיבור מה שחשבתי. אבל למטה ישנה רגל, שתשימו לב שהקו התחתון של הרגל, לא, הרגל לא עוברת את הקו של המחשבה. כלומר, היא, הקו התחתון שלה מקביל למחשבה, והיא לא מחוברת לגמרי, היא, אבל היא בתוך המרחב, והיא יורדת למטה אל המעשה.
מה זה בעצם בא לומר המבנה הזה? המבנה הזה בא לומר קודם כל שמחשבה ודיבור קשורים אחד לשני. הם מחוברים, נכון? אם יש לי מחשבה גם יהיה לי מה לדבר. אבל זה בא לומר שהמעשה לא תלוי בהם. גם אם אני לא מבין, וגם אם אני לא יודע לכוון, אני צריך לעשות. נעשה ונשמע. זה לא מחובר, המעשה אל הזה. הוא עומד, הוא רגל עצמאית מצד אחד. מצד שני, מה? הוא מוקרן, הוא נמצא בתוך המרחב, הוא לא, הרגל שלה היא לא שם, היא לא מחוץ, היא גם לא דבוקה. הוא נמצא מוקרן, אפשר לקרוא לזה מושפע או מושרה מכל המרחב שלפניו, ולכן האות ה' זו בעצם האות הראשונה שיוצרת בתוכה חלל, כן? גם ב' קצת, אבל האות ה' היא בעצם האות שיוצרת בתוכה איזשהו חלל, ולכן לא סתם האות ה' היא האות הדומיננטית בלימוד מצוות סוכה. מהו החלל המינימלי שבתוכו האדם יכול לשרות באור אלוקי? אז הגודל המינימלי זה סוכה, זה שתיים כהלכתם, ושלישית אפילו תפח, כמו האות, כמו האות. אז זה בעצם הסיפור של השלושה קווים הללו, מחשבה, דיבור ומעשה, שהביטוי שלהם זה האות ה, שהיא מאוד מאוד דומיננטית ומופיעה בהרבה מאוד מקומות, מופיעה ב... כמו שהזכרנו בבריאת העולם, העולם הזה נברא בה, כלומר העולם הזה, ההתנהלות בעולם הזה היא מצד אחד התנהלות מאוד מאוד מעשית, אבל אנחנו מצפים שהאדם לא יהיה איזה פרקטיקן, או רק עושה, אלא הוא יהיה מוקרן כל הזמן מהכוונות, מהמחשבות, מהדיבור, בסדר? עד כאן זה, יפה, עכשיו, עוד שנייה, כן, כן, בכבוד. אני אומר, אמרנו שהמעשה הוא לא מושפע אליי. לא, הוא לא מושפע אליי, הוא לא תלוי, הוא לא מחובר, הוא לא תלוי, הוא מושפע, ודאי שהוא מושפע, הוא מושרה, הוא מושפע, אבל הוא לא תלוי, הוא לא מחובר. עכשיו. כשאנחנו מדברים, הרי קורח טען טענה, כולם שווים. כשאנחנו מדברים על הבדלים בין יהודים, סיוון, איפה הממד הזה של ההבדלים בא לידי ביטוי? אז במעשה אין הבדל. האדם הכי פשוט מישראל והאדם הכי צדיק מישראל, כשמניחים תפילין, זו אותה מצווה. אותה מצווה. אם התפילין הם קשרות וכהלכתן, אותה מצווה, אין שום הבדל. לא תראה שום הבדל. אותם תפילין, אותה מזוזה, אותו לולב. במעשה, לכן יש איזה משהו חזק מאוד במעשה, שהמעשה הוא העצם בעצמו, אין הבדל. איפה ההבדלים? ההבדלים במחשבה ובדיבור, ברמת הכוונה וברמת המחשבה. שם יש הבדלים בין אדם לאדם. אחד הוא מלא כוונות, מלא משמעויות, במילא הוא גם יודע לדבר את זה, הוא מכוון הרבה יותר, ואחד פחות. כן. לא, הכוונה זה לפני הדיבור. הכוונה זה עולם המחשבה, והדיבור זה יכולת לבטא את הכוונה. בסדר, אולי אפשר להגיד, שהדיבור ממוצע בין המחשבה לבין הכוונה. מגדיר את הכוונה. בסדר? אז אני מסכם. ההבדל בין יהודים, הוא יכול לבוא לידי ביטוי ברובד הזה, ברובד העליון של המחשבה והדיבור, ולא ברובד המעשה. אוקיי? ברובד המעשה, לא משנה כמה גבוהה ה' שלך תהיה. מחשבה! דיבור. הרגל שיורדת למטה, יורדת לכולם משווה. בסדר? כלומר זה... כשברגע שזה מגיע למעשה, זה כולם. המעשה הוא בקו אחד עם המחשבה. בסדר? עכשיו, כן. איך יש הבדל בדיבור? אבל זה לא עכשיו בסדר? מה אתה? זאת אומרת, אתה ראית פעם מקובלים מברכים ספירת העומר? 40 דקות? ברור. יש אפילו משהו יותר מפחיד מזה. מקובלים, מוהל, מקובל, מברך בברית מילה. אתה ראית דבר כזה? צריך תינוק קשוח בשביל העניינים האלה. והתינוק צורח, שום דבר, ולפי הקבלה אסור לעשות זה, יש עניין בצער הדיינוקה, אז אסור לעשות לו טשטושים. זה יכול לקחת זמן. אז הדיבור הוא מלא, הדיבור הוא מלא בתוך כמובן, המילים עצמם הם מלאות, יכולת גם לבטא את עצמך בפיוטים, בשירים. אתם יודעים שעל הרמח"ל, סחוסו יוגן עלייני, הרמח"ל, הוא כתב מחזות. הוא כתב מחזות, יש לו מחזה על שמשון הגיבור, ממש מחזות
מחזות, חלק עם אפילו בעלי אפיון רומנטי מסוים, וכמובן, מה? חלק עם מוסר וחלק לא. וחשדו בו וכל הדברים האלו, גם היה בלי זקן, וכותב מחזות, מה, ומתעסק בקבלה, זה נשמע הכי גרוע. אבל הסיבה הייתה שהרמח"ל, הוא הרי ידע מה הוא, והוא הבין איזה אור יש בתוכו, והוא הרגיש צורך לבנות את כלי הביטוי של הדיבור, כדי להצליח להביע את הרעיונות העמוקים שיש לו בשפה הכי ברורה, כי הוא הולך להעמיד שיטה בקבלה. ובאמת, אחד הדברים המופלאים ברמח"ל זה הבהירות של הדברים, גם במסילת ישרים וגם בספרי הקבלה שלו. כלומר, הטכניקות והעובדה שהוא כותב חלק מהספרים בתור דיאלוגים ודיונים ודו-שיח, אז הוא בנה כאילו את ה... בונים בחול ואז מקדישים, הוא בנה את השיטות ובנה את, את היכולות, ואז בזה הוא השתמש. כמו להבדיל אדם שלמד אמנות לחימה. שנים ביפן, תסק בריכוז, ואז חזר בתשובה, אז הוא לוקח את כל שיטת הריכוז ועכשיו בלימוד תורה. אז בדרך כלל זה קורה בדיעבד, אבל אם יכול שמישהו עושה את זה לכתחילה, הוא ילך ללמוד אמנות יפנית, לא יודע מה, זה אמנות לחימה, כדי אחרי זה ליישם את זה בלימוד גמרא. אז יגידו, תראו, הרב הזה, מה קרה לו? הוא הולך ללמוד... אז בסדר, אז זה לגבי הדיבור. עכשיו, במובן הזה, באמת יכול להיות שיש הבדל בין הכהנים לבין שער העם. אין הבדל במעשה, אבל ברמת הכוונה והמחשבה, הכהן נמצא במקום אחר, אין מה לעשות. הכהן הוא גם פנוי לזה, הוא גם מיועד לזה, הוא גם... אז הוא נמצא במקום אחר. אז ברובד הזה יש הבדל בין הכהנים לבין עם ישראל. ברובד המעשה אין הבדל. עכשיו, הרבי שם בשיחה מבאר שקורח הוא בדיוק נע סביב הנקודות האלו, סביב הגימל קווים הללו, אבל הפוך. כלומר, האותיות שמהם מורכב השם קורח, הן בדיוק האותיות שמתכתבות עם האות ה', אבל כמעט. קוף, ריש וחט. וכל אחת היא טענה. היא טענה כלפי השיטה שדיברנו עליה מקודם, של מחשבת דיבור ומעשה של ג' קווים. שכמובן, אתם כבר מבינים שזה גם יכול להיות לפי הכנעה, הבדלה, המתקה ועוד דברים מהסוג הזה. האות קוף, בעצם מה אומר קורח? אפשר לקרוא לזה היום, התפיסה, ממש, זה גם תפיסות מאוד מאוד נוכחות, התפיסה היהודית, הביוריסטית, ההתנהגותית. כלומר, מה פתאום? ממתי התורה מצווה על מחשבה וכוונות? התורה מצווה רק על מעשה. לא אכפת לתורה מה תחשוב, לא אכפת לתורה מה תכוון. זה לא עניין לתורה, התורה היא עניין של מעשים. ומכיוון שהתורה היא עניין של מעשים, הוא לוקח את הרגל של הקוף ומדגיש אותה, מעצים אותה, מוריד אותה עד למטה. היא העיקר, עליה הכל עומד. המחשבה והדיבור לא קיימים. מה? בדיוק, כן? כמו, כן, איזו שיטה שהוא מייצג אותה, שממתי התורה אומרת לך מה לחשוב? אתה לא אמור לחשוב, אתה אמור לעשות. אתה אמור לעשות, אין פה עניין של מצוות על הלב, ואין כאן מצוות על הכוונה, אתה אמור רק לבצע. היהודי הוא קבלן ביצוע, או בגרסה אחרת, קוזק של אלוהים, קוזק אמור לחשוב? קוזק לא אמור לחשוב, קוזק אמור לבצע, אמור לעשות, נכון? אז ככה אתה, אז לוקח קורח את הקוף, ו... עכשיו, שנייה, אני רק רוצה להקדים, אני הולך להגיד כאן דברים סותרים, בסדר? קוף, רש וחטא, יהיו דברים סותרים זה לזה. אבל זה בדיוק המאפיין של קורח. כלומר, כשאתה רוצה לתקוף את זה עמדה, אתה משתמש בכל הכלים, לא משנה אם זה דבר והיפוכו. כן, קורח, זה פשוט מונח בפשט הפסוקים. קורח היה לו, הייתה לו טענה, נגיד, צודקת כלפי משה רבנו. נגיד, אפשר היה לדון בה, זו טענה, היא לפחות נשמעת טוב. כל העדה כולם קדושים. אבל כדי לגייס עוד כוח לעמדה שלו, אז הוא מביא את דתן ואבירם, שהם בכלל מתנגדים למשה רבנו מסיבוב אחר. והוא מביא 250 ראשי סנהדראות, שמתנגדים למשה מכיוון אחר, כאילו, המחנה המשותף, שזה נגד משה. האם זה מפה, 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 זה כבר לא משנה. זה נקרא מחלוקת לא לשם שמיים, קורח ועדתו. הם היו מחולקים ביניהם. בסדר? אז לכן, הטענות של קורח, אין לו בעיה להשתמש בטענות סותרות, ואתם גם הרי מבינים שנכון, מצד אחד הוא אומר, למה לא אני נבחרתי? ומצד שני, מה הוא אומר? לא, אף אחד לא אמור להיבחר. אז הוא סותר את עצמו מיני ובי. נכון? בסדר, זה לא משנה, העיקר להתנגד למשה, אני אפיל אותו מפה, משם, לא משנה מאיפה העיקר להפיל. אז לכן הטענות הן טענות גם סותרות אחת השנייה. הטענה הראשונה, כמו שהזכרנו, מה היא? רק המעשה. יהדות זה מעשה בלבד. היהדות זה מעשה בלבד. אין ביהדות שום עניין של כוונה, שום עניין של דיבור. ממילא, אין שום משמעות לכהנים שיש להם יותר יתרון.
כולנו שווים ברמת המעשה. הכהנים יכולים לחשוב עד מחר, ולכוון עד מחר, ולנגן עד מחר. זה לא רלוונטי לעניין היהדות. אין מצוות על הלב, יש מצוות מעשיות. הקוף, רגלה יורדת מטה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אפשר לקרוא לזה הרפורמים. אין אפשרות למעשה. יש רק מחשבה ודיבור, רש, בלי הרגל. אין באמת מעשה, אין באמת איזה פרקטיקה מסוימת. אנחנו, היהדות היא איזה דת רעיונית כזאת. היא אמורה לתת לך סביבה פלורליסטית למחשבה, כן? משהו כזה שאתה מתכתב איתו. משהו שיגרום לך ללכת עם מחשבות הביתה. זה לא באמת מעשה, אין פה איזה פרקטיקה. השבת היא רעיון, היא לא באמת יום. ומשה רבנו הוא אידיאל, הוא לא באמת היה. גם זה לא משנה אם הוא היה או לא היה, הוא רעיון משה רבנו, כן? והחגים, זה מין, זה אזור אנרגטי בשנה, שאתה מתחבר אליו. אתה לא חייב לשים את זה, זה לא משנה, זה... כן, זה הכל רעיונות כאלה מאוד עמוקים, מאוד מתקתקים, ואז כל אחד עם הרעיון שלו גם, מה? עיקר הכוונה, לא עיקר הכוונה, הכוונה זה הדבר היחיד שקיים. והפרקטיקה היא איזה משהו גם נמוך קצת, וסוג של פרימיטיבי כזה, מה, אנחנו צריכים באמת לשים את הדבר הזה של הפרות על היד, מהתפילין כדי לזכור את יציאת מצרים. יציאת מצרים זה עניין מטאפיזי של חירות, חוק חירות, יסוד כבוד האדם וחירותו. לא צריך בשביל זה לשים קופסאות על הראש. זה רק מחשבה ודיבור, זה בלי מעשה. ואם זה רק מחשבה ודיבור בלי מעשה, שוב פעם אין יתרון לאף אחד, כי אתה עם הכיוון שלך, ואני עם הכיוון שלי, ולך יש מחשבה כזאת, ויש מחשבה אחרת, ובואו ניפגש ביחד לשיח פלורליסטי, פתוח וכנה, המקבל את השונה, ועסוק בלמידה משמעותית אחד מן השני. נכון? ואין שום הבדל אם אתה כזה או כזה. משנה, כולנו, כל אחד עם האמת שלו. ובדף המקורות, אני אספר לכם פשוט, כל מה שאני אומר לכם זה כמה דברים שהיו, וזה, בדף המקורות, השתתפתי לפני כמה זמן באיזושהי קבוצת לימוד מסוימת, שלא הייתי ביקשו ממני להשתתף בה, בסדר? לייצג את הצד הרבני, אבל מי שהוביל אותה והוליך אותה זה גוף פלורליסטי כזה. אז בדף מקורות אחד, בלי להסמיק, משניות מצד אחד, ומקורות וזוהר אולי, ואתה הופך ויש לך קפקא. פרנץ קפקא, ופרנץ קפקא, וכל מיני מקורות בברנר, וכל מיני קודש, קודשים, וחולי חולין, וזה איזשהו רעיון, זה איזשהו כיוון כללי, חזל וברנר וקפקא והוגו, וכולם ביחד בתוך אותו סמטוחה, כי אנחנו לא באמת מתכוונים לעשות פה משהו. באנו לשעה וחצי של הרפתקה הרוחנית. אז אין הבדל אם אתה דתי או לא דתי, אנחנו ניגשים, זה נקרא קריאה יחפה במקורות. מכירים את זה? אתה מגיע למקורות בלי כל העומס הזה של חז"ל. קריאה יחפה. הפסוקים כמות שהם. לאן זה לוקח אותי? זה יפה, אפשר, אני אוהב ללמוד ככה גם, אבל אתה מגיע כמובן עם נכונות ומסירות, לפעמים זה גם יפה לקרוא קריאה יחפה. אבל שזה כזה ככה, משהו כזה, אז זה באמת מבטל כל... אדרבה, אם אתה מקיים מצוות, זה קצת... זה קצת... מה? זה קצת מצמצם את זה, אתה נהיית דתי פתאום, אתה קליריקל כזה, אתה... זה הורס את הפתיחות המחשבה, כן? אז זה הריש. והחטא זה הכי קורח. זה ממש הוא. מה יש בחטא? של קורח. שוויון בין מה למה? סליחה. איך? הם כולם שווים. כולם שווים. זה בעצם הפשט עצמו של הפרשה. כולם שווים. עכשיו, למה זו טענה קצת מסוכנת? כי בעצם, הרי זה מה שמורנו הבעל שם טוב עשה. מה עשה הבעל שם טוב? הלך ביערות ובכפרים, ואמר ליהודים הפשוטים, תקשיבו, אתם יקרים בעיני הקדוש ברוך הוא. לא רק הלמדנים חשובים. לא רק הרבים, הרבנים. גם יהודים פשוט. שאומר תהילים ואומר ברוך השם, כתוב ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. מתי הקדוש ברוך הוא? מתי אתה קדוש, הקדוש ברוך הוא נבדל מאיתנו. מתי הקדוש ברוך הוא יושב נוכח? כשיש תהילות ישראל, כשיהודי אומר ברוך השם, מודה על הקדוש ברוך הוא. על כל דבר זה גורם נחת רוח לשכינה. אז הבעל שם טוב היה הולך מיהודי ליהודי ואומר לו, אתה חשוב, אתה יקר, אתה רצוי, אמירת התהילים שלך נחשבת, מעשה המצווה הפשוט שלך נחשב, אז לכאורה זה טענה בשטית.
של, של קורח, ובאמת יש, אצל קורח יש יסודות חסידיים, כאילו מאוד, אבל בסדר, אבל שם טוב כמובן, לא אמר לו, אתה בסדר ואין הבדל ביני לבינך. אמר לו, אתה יקר מאוד, אתה משמעותי מאוד, ויש לך לאן להתקדם. אל תחשוב שאתה כלום, אתה יפה, אתה חשוב מאוד, אתה יקר, ועכשיו תבוא אליי, או תבוא אל אחד מתלמידיי, וביחד נתחיל להתקדם. כן, שמעתי, הסברנו על זה בחבורה, משהו, איזה משפט מאוד יפה. גם כן היום בתרבות המערבית, אני מקבל את עצמי. תקבל את עצמך. אז אומרים, כמו להתקבל לעבודה. אני מקבל את עצמי לעבודה. מקבל את עצמי, זה אני, ואני אהוב וכולי, ועכשיו הגיע הזמן לעבוד, כמו התקבלת לעבודה, נכון? אני רוצה לעבוד ולהתקדם. ברגע שאתה מחבר את המעשה לדיבור ולמחשבה, אתה אומר, אין בעצם הבדל, יהודי כזה, הכל אותו דבר, לא משנה אם אתה כזה או כזה, אין שום הבדל, אין שום מדרג בינינו. אז, וזה היה לב הטענה של קורח. אתה בעצם, מה אתה הורס כאן? אתה הורס את האפשרות להתקדם. החטא, אין עליה להתקדם, היא סגורה מלמעלה. בעוד שההי, היא תמיד יכולה, מה? היא תמיד יכולה להתרחב ולגבוה. כלומר, היא דינמית, היא יכולה להיות ככה וככה, היא ממש גמישה כזאת. אם אני יונק, עולם המעשה שלי יונק מעולם מחשבה ודיבור, אפילו לא רק שלי, אלא גם של... של גדולים ממני, של צדיקים, אז אני, האש שלי מתרחבת, אני גדל, ממילא רגל המעשה גדלה, אני יכול טיפה יותר לעלות למעלה. ברגע שזה חץ, זה סגור, זהו. אם אני, כמות שאני, אז אני לאן לגדול. אז הרסת את כל הניסיון להתקדם. אז תשימו לב שהאותיות של קורח, הן נעות בדיוק סביב ההי. אבל זה כל ההטיות, כל העיוותים שיכולים להיות להי. או ק, או קוף, עם רגל למטה, או רש, בלי רגל בכלל ורק חיבור, או חץ, שזה הכל מחובר. ועכשיו, כן, ישי. למה אין לך שהי בשם? מה? טוב, גם לי אין, אין. מה יש לך? לי יש, שלמה, יש לי שם שני. כל ה... היי, ישי, היי, ישי, זה אתה, כן. כלומר, זה אותו ערך. אני נותן ערך שווה. גם למעשה, גם לדיבור וגם למחשבה. בעוד שאין להם ערך שווה. אמנם המעשה הוא העיקר, מצד אחד. במצד שני, המחשבה והכוונה הם עליונים ממנו ועדינים ממנו. בסדר? כלומר, אתה לא יכול להגיד... אין היררכיה. אתה לא יכול להגיד, עם כל הכבוד, הצבא צריך גם טבח וגם טייס. הוא צריך את שניהם. בלי שניהם, הוא לא יכול לנוע. אבל הטייס הוא לא כמו הטבח, עם כל הכבוד. עם כל הכבוד, זה לא אותו דבר. אתה לא יכול להגיד, לא זה משנה, טייס, טבח. בלי זה אי אפשר, בלי זה אי אפשר. זה נכון שבאיזשהו מקום המעשה הוא העיקר ואי אפשר בלי אף אחד מהם. אבל אתה לא יכול להתייחס אליהם אותו דבר. אחרי הכל, אחרת הכל מהם מתבלגן. בדיוק, בדיוק. בסדר, וזה מין איזו גישה שהולכת ומחלחלת. מה זה משנה, מה? כאילו, כולנו שווים. אז מה אם אתה אלוף ואני חייל? אז מה, אני יכול להגיד לך מה שאני רוצה. זה כאילו אין... בסדר? כן. לא הבנתי. בעצם כל העיוותים שקורח יוצר, כמו שאהבתי, כלומר ביחס למעשה. או כן, הוא לוקח את הרגל של המעשה, או. הם כאילו יכולים, לכאורה, או שקורח הוא אוויר, או שלא יכולים להיווצר. כן, כן. כן. נכון. עכשיו אני רוצה רגע לחזור לתחילת השיעור, ולנסות להבין מה קורה כאן. העובדה שהקדוש ברוך הוא מצווה את אהרון דווקא בפרשה הזאת על מתנות כהונה, שזה נראה כמו שפתחנו מאוד מאוד צורם בהתחלה. בסדר? מאוד צורם. האינסטינקט היה, או התחושה הטבעית הייתה לברוח מזה. כאילו שלא ידברו, שלא יחשדו. אתם יודעים, צריך זהירות כזאת. הציעו לי, יש לנו ילדי בר מצווה אצלנו בקהילה, אז אנחנו נותנים להם ספר. אז הגבאים באו, הרב, אולי ניתן להם את הספר שלך. כאילו, שיקנו ממני את הספר שלי. אמרתי, לא, אני לא רוצה. למה? הייתם נקיים השם ישראל, כאילו, לא, לא. מי שרוצה, בוא יקנה ממני, אני לא רוצה כאילו להכתיב, בגלל שאני הרב של הקהילה, בספר, זה, לא רוצה. צריך, אני אומר, צריך, אולי זה מוגזם, אולי זה, אבל צריך להיות זהיר בדברים הללו. צריך להיות זהיר, צריך להיות נקי מאוד בדברים הללו. אז כאן זה נראה הפך הנקיות, זה לא הסיבה. זה בדיוק הפוך. כדי ליצור חיבור בינך לבין הכהן, שהכהן הוא... שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא, כדי ליצור איזשהו חיבור שיאפשר לי לגדול, לי, שאני נמצא למטה בעולם המעשה, יאפשר לי לגדול, יאפשר לי להיחשף לכוונות,
יאפשר לי להיחשף למחשבות אחרות, צריך שיהיה מערך של נתינה וקבלה. הכהן נותן לנו כל הזמן, מה הוא נותן? מה? הוא נותן תורה, הוא מלמד. אם זה רק חד צדדי, זה לא הולך. כדי שזה יהיה דו צדדי, צריך שזה יהיה זיווג, מה שקוראים בפנימיות זיווג, אז צריך שגם תהיה נתינה ממני אליו. שהוא ייפתח אליי, ואז יש כאן באמת הדדיות, זה בדיוק האות היי, שיוצרת בתוכה מרחב, זה לא איזה נון סופית שלו, דוקרת אותך, זהו, כך, או איזה מין קו כזה, זה מרחב של נתינה קבלה. אז לכן הכהן, כביכול, נאלץ לקבל, הוא הרי לא רוצה לקבל, הוא נאלץ במרכאות לקבל מישראל, וברגע שהוא מקבל, אז נהיה כאן צינור אמיתי לנתינה וקבלה, שמשפיע על ישראל, כלומר, כיוון שבדיוק על כנגד הדבר הזה קורח טען, ואנחנו הרי רוצים גם הרגל המעשית תתפתח ותתקדם, ויהיה יותר, כל אחד מאיתנו יוכל להתקדם וכולי, אז נצרכת איזושהי מערכת של נתינה וקבלה, ולכן הקדוש ברוך הוא מצווה דווקא על מתנות כהונה בסוף הפרשה. מתנות כהונה שהכהן מקבל מהישראל הפשוט, שזה מה שעומד ביסוד הפדיון נפש שחסיד נותן לרבי. וגם ביסוד הקניין שהאישה נקנית לבעלה, כן, הקניין טבעת. כשאני הרי קונה משהו על ידי מתן כסף, הוא נהפך לחלק ממני. נכון? הלכתי לחנות, לקחתי איזה משהו, שילמתי. עכשיו הדבר הזה הוא כאילו זה נהייתי אני, התרחבתי. אז אם אדם נותן לאישה כאילו טבעת, הוא קונה אותה, כביכול יש כאן התרחבות של האישיות. עכשיו הם ממש אחד, זה אחת הדרכים אולי היחידות של האדם, לא לקחת משהו ושהוא יהיה לידי, או צמוד אליי, אלא שמשהו נהיה חלק ממני ממש, הקניין. אז כשאני נותן משהו לכהן, כביכול הכהן נהיה שלי. אני יוצר קשר. קורח שאף לבטל את הקשר, או להגיד לא צריך, או להגיד זה לא משמעותי, או להגיד הכל אותו דבר, ואנחנו אומרים צריך, זה משמעותי. אבל כדי שיהיה קשר אמיתי ועמוק, צריך שיהיה מערך של קבלה ונתינה הדדי. אז הכהן נותן ומשפיע למידה ותורה וחוכמה ופסיקה וכולי, אבל אם זה רק one way ticket, אם זה רק כיוון אחד, אז זה חסר. אז הכהן מקבל ממני. ואז יש כאן נתינה וקבלה הדדית. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. כלומר, בוא נאמר ככה, מבואר בחסידות שאחד הדברים, אחד מהמעשים שהכי הרבה גורמים נחת רוח לאבא, זה כשהבן מסכים לקבל מאבא. בסדר? נגיד, הבן יודע שזה יגרום נחת רוח לאבא, שהאבא רוצה, אז כדי לגרום נחת לאבא, הוא מסכים לקבל מאבא מתנה. אז הכהן מסכים לקבל מהישראל מתנה, למרות שזה באמת לא נעים, אתה צריך להיות תלוי, וכל אחד בא, אומר לך, תסתכל איזה רימונים הבאת לך, תראה, הכהן, רימון, כל רימון, תרגע, תטעם, לא, אני לא אוהב רימונים, לא, תטעם. זה נהיה סצנה הסיפור הזה, וזה באמת לא נעים. כלומר, אתה כל פעם נותנים לך, אף אחד מאיתנו לא אוהב לקבל, נכון? אז מה, פתאום הכהנים נהפכו לאיזה כאלה שהם חמדנים חלילה? זה גם להם לא נעים, אבל הקדוש ברוך הוא מצווה את אהרון ומכריח אותו שבניו יקבלו, הכהנים יקבלו מתנות מישראל כדי ליצור פה צינור השפעה פתוח לשני הכיוונים. וככה ההי, ובמרכזו של אהרון נמצאת ההי, כמובן אהרון, ככה ההי היא בעצם שלמה. היא באמת יוצרת מרחב של דיאלוג בין עולם המעשה שבו נמצאים רוב היהודים, לבין עולם המחשבה והדיבור שבו נמצאים הכהנים. אלה מקבלים מאלה ואלה מקבלים מאלה, הרגל נותנת יציבות, המחשבה והדיבור נותנים איזשהו כיוון ומרחב, והדבר הזה ביחד הולך ומתפתח. עוד אמירה אחת קטנה, שהמדרש אומר שקורח, הוא הסתכל והוא לא ראה טוב. את מה הוא לא ראה טוב? הוא ראה את שמואל, שיוצא ממנו, והוא חשב שהוא זה שמואל. כלומר, הוא ראה לוי שנלחם בכהנים מושחתים, שזה שמואל, והוא חשב שזה הוא. שמואל שנלחם באלי ובבניו, והוא חשב שזה הוא. אבל ההבדל הוא ששמואל, הוא היה כמובן מאוד מאוד עדין ולא לא, לא עורר מחלוקת, ועל שמואל נאמר בדיוק את העניין הזה. איזה פסוק נאמר על שמואל? ואיפה הפסוק הזה נכתב? אז הפסוק הזה בדיוק בסיבוב של הדף, הנה. והנער שמואל הולך וגדל וטוב, גם עם אדוני וגם עם אנשים. מה זה אנשים? זה הרגל של האל למטה. מה זה עם השם? עם המחשבה והדיבור. הוא גם וגם. יש לו. הוא גם הולך וגם... בסדר? הוא גם... ולכן שקול שמואל כנגד משה ואהרון גם יחד. אז זה כמובן שיחה שמבוססת על דברים של הרבי, זכוסו יגן עלינו, אבל היא מאוד מאוד רלוונטית, לא אבל, היא מאוד מאוד רלוונטית
מצב שאנחנו נמצאים בו היום. בסדר? העיקר הוא המעשה. אנחנו יונקים כל הזמן מעולמות עליונים. אגב, גם ההי יונקת מהיוד. כי אמרנו ביה, השם צור עולמים. גם ההי כולה יונקת מעולם עליון ממנה, וגם היוד יונקת מקוצו של יוד ולעולמות למעלה. אנחנו, העיקר הוא המעשה, אבל המעשה יונק ממקומות עליונים יותר, וגם הוא זקוק להם. וברגע שאתה מנסה להתחיל לשחק עם הדבר הזה, וליצור איזשהו שוויון, לבטל את חשיבות המחשבה והדיבור והכוונה, או לשים רק את המעשה לבד, או להגיד שהכל שווה, אתה בעצם, זה בעצם הורס את כל המגמה של ההתקדמות הרוחנית של יהודי בכלל. שמצד אחד הוא עושה, אבל מצד שני הוא לא מוותר להתקדם, שהמעשה יהיה יותר ממולא, יותר מדויק, יותר מלא מחשבה, יותר מלא כוונה. וכמובן בדבר הזה, אז אני הולך לאנשים שהם אנשי הכוונה והמחשבה, שאין הבדל ביני לבינו. כשאני והוא עומדים בתפילין, זה אותה קיום מצווה, אבל אני יודע שהכוונה שלו לקיום המעשה היא מלאה יותר, ואני בא ללמוד ממנו, ואת זה קורח סרב, ואנחנו משתדלים בעזרת השם ללכת בדרך הזאת להתמלות בהי, כביעה שם צור עולמים. אז זכו ברוך.